בעיתון סוף השבוע של מעריב פורסמה באחרונה כתבה מקיפה על מדיניות ממשלות ישראל ביחס לאדמות הבדואים בנגב. הכתבה מחזקת כל מיני מיתוסים שקיימים בציבור היהודי בישראל ביחס לאדמות הנגב ולכפרים הלא מוכרים, לבדואים. שלום לעמוס קבירץ, פעיל חברתי ותיק וחבר בפורום ההכרה. שלום רב. עמוס, אולי כדאי להתחיל בעצם בשאלה, הבדואים הם נוודים, מה פתאום הם מתחילים להיחס בקרקע, מה הרלוונטיות? אחת הטענות אולי המרכזיות זה שהבדואים מתפשטים, הולכים ותופסים יותר אדמות, גונבים אדמות. מה פתאום המאבק על למען הקרקע שלהם? הבדואים בנגב לפני 48' חיו במה שקוראים מטות או שבטים, שהיו להם טריטוריות והיו גבולות בין השבטים האלה, והיו הרבה מאוד סכסוכים בין בדואים על קרקע. ובין השאר, התנועה הציונית קנתה אדמות מבדואים כדי להקים עליהם יישובים בנגב. כך שבזמנו הכירו בבעלות המסורתית של הבדואים על אדמותיהם. אבל אדמות נקנו בעצם, אתה אומר? נקנו, ש... נקנו. היישובים, כל היישובים שהוקמו לפני 48'. אהה, זאת אומרת, אחרי 48'. הוקמו על אדמות שנקנו מהבדואים. לפני שבועיים בכתבה הזאת במעריב, מתחילים לספר לנו בכלל שהמדינה יצאה חלמאית לחלוטין. היא חילקה או לא הבינה את הנוהג הבדואי המקומי, ובעקבות כך איבדה כמות עצומה של אדמות, והבדואים יצאו מורווחים וממשיכים לעשות קופה על חשבון הציבור הישראלי. אני הזלתי דמעות כשקראתי את הכתבה הזאת. מסכנותה של המדינה, היא לא מצליחה בקלות הרצויה לגזול מהבדואים את השארית השארית של אדמותיהם. הרי הבדואים חיו בכל הנגב על כמעט 13 מיליון דונם. הם איבדו באופן אינטנסיבי יותר מ-2 מיליון דונם. היום הם יושבים על משהו כמו 200-250 אלף דונם. למרות שמספריהם גדלו משמעותי. והדרישה, וכל הדרישות שלהם מסתכמות בקרוב ל-800 אלף דונם. אז על זה המדינה נגזלת. על זה הבכי. עמוס, אומרים שבתחילת... חיסלו את אורח החיים הבדואי. רובם התפרנסו מחקלאות מדברית. זה חוסל. מה חושבים, שלא תהיה פשיעה? חיסלו להם את דרך החיים, את האפשרות להתפרנס. ובמקום שהמדינה הושיבה אותם, היא אומרת שהם פולשים. היא לא מכירה בכפר שהמדינה יצרה. לא הם, לא מרצונם. הם הוכרחו לבוא לשם על ידי המדינה. היום המדינה אומרת, לא מוכר. כן, אבל עמוס, הטענה היא שבעצם הם מתפשטים. זאת אומרת, הם מתחילים, אמרים לך תצלומי אוויר, כל מיני המדינה מראה תצלומי אוויר, פה היה לך כמה בתים, ופתאום הם כאילו כמו איזה גידול סרטני מציגים אותם. אחרי כל הגירושים, כשעשו מפקד ב-60, 61, 2, אני לא זוכר, היו 11 אלף בדואים. הם התרבו, והיום יש בערך 180 אלף בדואים. הם לא יכולים לגור באותו אוהל. עמוס, בתחילת 2010, משרד הפנים ומינהל מקרקעי ישראל מודיעים שמולכים להרוס פי 3 בתים של בדואים, שבעצם ההריסה היא בגלל הכמות של הבנייה הבלתי חוקית, אז הם חייבים להתמודד עם האיום ההולך וגדל כל הזמן של הבתים הבדואים הבלתי חוקיים שנבנים, בתים, אוהלים, לא משנה, בית בעבורם. הרי זה דבר נורא. למה הורסים בתים בכלל? למה כל הקמפיין הזה נגד הבדואים? הם רוצים להוריד אותם מאדמותיהם, להכריח אותם ללכת לעיירות. אז הורסים להם בתים כאמצעי לחץ. ברוב המקרים שהורסים בית, אין פתרון בעיירה לבן אדם. אין פתרון, פשוט זורקים אותו. מתחת כיפת השמיים, הכל. בחמסים. בלילה, ובקור של הלילה ובחום של היום. זה דבר נוראי, זה דבר נוראי מה שהם עושים. נשאלת השאלה, אם באמת המדינה מתנהגת ככה לבדואים, איך ייתכן, במשך 60 וכמה שנים, שהבדואים הולכים, מתגייסים, מגלים נאמנות למדינת ישראל, אולי אפילו צריך לשאול, כאילו, איך מרגיש, איך קורה שחייל בדואי, שכל המדינה מתייחס אליו כאל פולש, פתאום חוזר הביתה ועושים לו את הבית, או... ואז הוא עוזב את הצבא. בדיוק אתמול שמעתי סיפור כזה. ואז הוא עוזב את הצבא. או שלפעמים הורסים לו את הבית, אחרי שהוא שירת והוא גמר לשרת, אז בעוד תודה הורסים לו את הבית. אנחנו רואים אנשים שרוצים להיות אזרחים,
שמנסים לתת את חלקם, ובסך הכל רוצים לחיות את חייהם, כן. אבל מראש החוק כן. מוציא אותם מכלל חוקיות. כן. אנחנו נאלץ לקצר, אני מודה לך על הדברים. תודה, זה הכל בינתיים.